הבנתי איזה נקודה מתוקה. כל החיים אני מתאר את חיי כשיר אהבה. שירה, אהבה. עכשיו, מה זה שירה? שיר אדוני, נכון? מה זה אהבה? אהב אדוני. ולכן, המבין יבין. את הפשק, את הפשט, את הדרש, את כל העומקים שיש בשכבות של היהדות ובכלל של החיים. שיר אהבה, או כמו שכתבתי, שיר חדש לאדוני. חיה את החיים ברוח, כמו שיר ברוח. שיר אהבה. אהב אדוני, עד מאוד. עד מאוד. לקח לי הרבה הרבה שנים להבין את זה, שזה בעצם כל העניין. ולא, לא אלוהים שמדברים עליו מהיהדות, לא, לא. אלוהים החופשי. למרות שזה הכל אותו אלוהים. זה האבסורד. בני האדם עדיין עסוקים בלריב איך קוראים לאלוהים. זה אחד האירוניות. אז זהו. אני מאחל לכם שתחיו את החיים כשיר אהבה. ואני בהחלט זכיתי להרבה רגעים של חסד שכאלו. חיבוק. עשו את הברכה. שיר אהבה.